לומר שלום ובוקר טוב לחבר הכנסת שמחה רוטמן מהציונות הדתית. שלום לך, בוקר טוב. שלום, שלום. שמחה, אתה שוחחת בימים האחרונים עם ראש המפלגה שלך, בצלאל סמוטריץ'? א', אני תמיד משוחח איתו, כמעט כל יום כמה פעמים, אם אפשר. מה הוא אומר על המסע ומתן והכניסה שלכם לממשלה? ודאי לא מתייחס למסע ומתן, וודאי גם לא מתייחס לשיחות אישיות בטלוויזיה. ואני חושב שהעמדה היא מאוד מאוד ברורה. דבר ראשון, צריך לנהל את המסע ומתן הזה בשקט, במהירות וביעילות. כרגע אף אחד משלושת אבות המסע ומתן המוצלח האלו לא מתקיימים. וחבל. ואפשר לעשות את זה. ואנחנו רואים, גם את המתקפות, גם את הדיבורים, גם את הדלגיטימציה, גם את הניסיונות להקטין ולהניח שאני לא, מצליח להבין למי זה מועיל, את מה זה משרת, את מי זה מקדם, וחבל. אנחנו גם שומעים על לחצים חיצוניים, לא לגיטימיים, שאסור להיכנע להם, וגם על זה אנחנו שומעים. ואני חושב, אני קורא, אני משתדל בכל במה בה אני מדבר, גם להיות ענייני, גם לשמור על כבודו של הצד השני, ולנהל מסע ומתן, כפי שמנהלים מסע ומתן פוליטי, מה שלא קורה כרגע. כן, אז אתה יודע, אנחנו מדינה דמוקרטית. אגב, לא רק איתנו, צריך לומר, אפשר לראות את זה גם מול שחקנים אחרים במסע. אנחנו שומעים עוד כמה דברים. אז בסופו של דבר הציבור הוא זה שקובע פה את הממשלה ואת הרכב הכנסת, ואתמול ערוץ 14 יצא אל הציבור לשאול אותו, מה דעתו על המסע ומתן הזה? הנה התוצאות כאן על המסך. עוד לפני השאלה הזאת שנגיע אליה בהמשך, הם שאלו, מי לדעתך אשם בעיכוב הרכבת הממשלה? 60% מהציבור אומרים, בצלאל סמוטריץ'. השאלה שלי, אם עשו קודם סקר בקרב השדרנים והקריינים והפרשנים של ערוץ 14, ואז ממילא גם אפשר יהיה לשאול מה יהיה התוצאות בקרב הצופים של ערוץ 14. כן. אפשר לומר שלצערי, אבל אני באמת אומר, המריבות האלו בתוך הימין בעיניי מיותרות. שאלת האשמה היא גם מיותרת, כי בסופו של דבר הרי אף אחד לא יודע מה הולך בחדרי המסע ומתן. יש ספקולציות שמושמעות, ואנחנו אולי בבחירה מודעת בחרנו לא להשתתף בהם. אנחנו לא, שוב, לפחות אני יכול לדבר רק על עצמי. לא שמעת ממני, לא בפומבי ולא בשקט, שום גינוי, ביזוי או טענות כלפי הליכוד. אני חושב שמסע ומתן צריך לנהל בשקט, במקצועיות ובאחריות. ובשנייה שזה יתנהל, שאלת האשמה לא תהיה רלוונטית, כי יהיה לנו ממשלה, והיא הייתה יכולה להיות כבר. אתה שומע טענות וביזוי כלפיכם מצד הליכוד באופן רשמי? אני שומע בתדרוכים שאנחנו צריכים אחר כך להתייחס אליהם, אני שומע ממקורות, אני שומע מדברים גם לא מוכחשים וגם דברים שנאמרים על ידי חלק מדוברי הליכוד, על ידי חלק מאנשי הליכוד. אבל שוב, חילופי השמות האלו בעיניי הם דבר מיותר. אני חושב שצריך לנהל את המסע ומתן, ושוב, יש כל מיני ביטויים שנכנסים לשיח, כל מיני אמירות של גם במחיר בחירות שישיות, כל מיני ספינים שהסתובבו על שהולכים להשביע ממשלה בלעדינו, כל מיני ניסיונות לסכסך ולהגיד שישבו ביניהם וידברו, לנסות להציב דרישות שלנו מול דרישות של גורמים אחרים, ועוד כל מיני טקטיקות שלא מי שרוצה לנהל מסע ומתן כדי שהוא יסתיים מהר ועם תחושות טובות לכולם, לא כך מנהל אותם. כן. אז בוא נגיע שנייה למהות. אתם במהלך הקמפיין חשפתם את התוכנית חוק וסדר שלכם, שמדברת על רפורמות במערכת המשפט. המשפט עמד באמת כמעט בראש התוכנית שלכם במהלך הבחירות. למה לדרוש את תיק הביטחון ולא להגיד אנחנו רוצים משפטים ולעמוד על כך? א', אנחנו עומדים על הרפורמות המשפטיות שלנו, ורפורמות משפטיות כדרכן, רובם המוחלט זה ענייני חקיקה, אותם אתה מכניס להסכמים קואליציוניים, יש דרכים שונות לקדם את הרפורמה המשפטית. גם בביטחון יש דרכים שונות. ברוך השם, חלק גדול מהתוכנית המשפטית שלנו אומצה, וצריך לברך על כך, אני אישית ודאי מברך על כך, עוד עוסק בנושא הזה עוד שנים רבות, עוד מלפני שאני בכנסת, אומצה על ידי גם המפלגות אחרות, זה הופך להיות מה שנקרא קונצנזוס, או כמעט קונצנזוס במחנה הלאומי, וטוב שכך, ולכן הסכם קואליציוני יכול לאגן אותה ולשפר. אני רוצה להזכיר לך שבממשלה הזאת, יש בהסכם הקואליציוני אמירה על הטיפול בשטחי C והבנייה הבלתי חוקית הפלסטינית. העובדה שדברים כתובים בהסכם קואליציוני לא אומר בכלל שזה מתבצע, ולשאלה מי יושב בכיסא הביצועי שנוגע לדבר הזה, אני יכול להראות לך עוד הרבה מאוד דברים שקשורים ליהודה ושומרון, בוודאי כאשר מדובר בלחצים מהממשל האמריקאי, בוודאי השאלה מי יושב בכיסא היא הרבה יותר רלוונטית מאשר מי יושב בכיסא
תיק המשפטים הזה. כמובן, אני לא עושה כרגע, לא בדרישות קונקרטיות, לא פה ולא פה. אבל אני אומר שכל מי שחושב שאפשר להגן, שמעתי את הטענה הזאת נאמרת, בין היתר גם באולפני ערוץ 14, תאגנו את הנושא הזה בהסכמים הקואליציוניים, ומה זה משנה איזה תיק תהיו. לא, אז אני אומר, בהסכם הקואליציוני של הממשלה הנוכחית, כתוב שיוקם צוות של 50 פקחים לטפל בהשתלטות הפלסטינית על שטחי C. עיין מה קרה שם ומה קרה בשטח, קרה בדיוק להפך. עכשיו, אני בטוח שגנץ איננו מועמד כרגע להיות שר ביטחון, וטוב שכך, אבל עדיין רמת המחויבות ורמת היכולת לפקח שהדברים לא רק טובים בהסכם הקואליציוני, אלא גם מתבצעים. ואני רוצה להזכיר, הלכנו למערכת בחירות בדיוק על הנושאים האלו, על הנושאים הביטחוניים, בדיוק על הנושאים, כולנו, כל המחנה, על הנושאים של גם כלפי חוץ, גם כלפי פנים. יש 14 מנדטים, מעל 500,000 אזרחים שהצביעו לפתק ט', כי הם, ואחת הסיבות המרכזיות שהם עשו את זה, כמובן, נושא מערכת המשפט, אין ספק, וצריך, וכולם ייתנו לו מענה, אבל נושא הביטחון, הביטחון פנים, ביטחון החוץ, והנושא של איך אנחנו עומדים כמדינה אל מול האויבים שלנו, הקמים עלינו להשמיד אותנו מבפנים ומבחוץ, עמד באמת בבסיס כל מערכת הבחירות הזאת, ולכן הוא נושא ליבה חשוב מאוד. כן, אז חוזר איתך למערכת המשפט, חלק בסקר שלנו אתמול, נשאלו גם האזרחים, האם לדעתם ממשלת נתניהו אכן תוביל לרפורמות משמעותיות במערכת המשפט? הנתונים מאוד מעניינים, כי 68% סוברים שהם מקווים שכן, ואחריהם 23% אומרים בוודאות שכן. התקווה הזאת היא קצת מלחיצה, הייתי אומר. אין ספק, אני חושב שבכלל כל ההתנהלות של הממשלה שתקום בעזרת השם, אני מקווה כמה שיותר מהר, מטילה על שכם, המפלגות הרלוונטיות, אחריות מאוד גדולה. אנחנו במשך הרבה מאוד זמן דיברנו על כך שלא מספיק רק שהימין ישלוט, אלא הוא צריך גם לפעול כשליט. הוא צריך גם לקדם את המדיניות. זה לא משנה רק מי יושב בכיסאות, אלא לא משנה מי ראש הממשלה, משנה איזה מדיניות מקדמים. ולכן כאשר אנחנו מתעקשים גם על קווי יסוד והסכמים קואליציוניים מפורטים, אני רוצה להזכיר לכם שגם זה היה צורך בדרישה, למרות שזה היה הדבר שאמור היה להיות מובן מאליו, והיה צריך שנתעקש על הדבר הזה. וגם כאשר אנחנו דנים ומדברים על תפקידים ועל מקומות שבהם נוכל להשפיע ולקדם את הערכים ואת המדיניות שלשמם נבחרנו, אנחנו לא מדברים על תפקיד זה או אחר. הרי אם היינו, מה שמעניין אותנו היה הכיסא, כולם מכירים בהיסטוריה, היה לנו כל מיני הזדמנויות לקבל כיסאות בממשלות טובות יותר או טובות פחות למדינת ישראל. יש לנו דרך וערכים לקדם, אנחנו רוצים לוודא שהם יבואו לידי ביטוי, שרצון, שהמקווים שכן האלו, אותם 68% שמקווים שהרפורמות המשפטיות אכן יתבצעו, אותם 68 ואולי מספרים אפילו יותר גבוהים, שרוצים ומקווים שהרפורמות בתחום הביטחון יקיימו, שאנחנו נוכל, נמנע מדינה פלסטינית, שאנחנו נמנע הקפאה ביהודה ושומרון, שאנחנו, כל הדברים האלו צריכים לקרות, לא רק להישאר על הנייר, וזה דורש תפקידים. כן, ולכן אני חוזר ואומר, אז אתה טוען שבמערכת המשפט יהיו מספיק יהיה לו לדבר על קווי יסוד והסכמים קואליציוניים, לעומת הביטחון שבו אתה אומר צריך לשבת על הכיסא. אני אומר שיש הבדל מאוד גדול. אני מנסה עדיין להבין את ההבדל של הדרישה של תיק הביטחון לעומת תיק המשפטים שאתם מסתפקים לא לשבת בו, אלא רק. אני אומר שיש הבדל גדול בין צעדים שברובם הם צעדי חקיקה ורפורמות שצריך לחוקק אותם, והם מאוד מאוד חשובים, ששם זירת הפעילות העיקרית היא הכנסת. ומה שאתה כותב בהסכם הקואליציוני, אתה כן יכול ברמה גבוהה של ודאות לדעת שהוא גם יבוצע, כי יש נספח חקיקה או חקיקה שכולם יודעים על מה מדובר ואפשר להתקדם איתו, לעומת דברים שדורשים ביצוע יומיומי והשגחה ופיקוח יומיומי. זה לא אותו דבר מבחינת מהות החומר. עכשיו, אני לא אומר לך איזה תיקים אנחנו דורשים ולא דורשים, איזה פוזיציות אנחנו מבקשים עבור עצמנו, כי זה לא העניין, אני לא מנהל את המסע ומתן כאן, אבל אני מנסה להסביר את ההבדל היסודי בין תחום הביטחון ביהודה ושומרון ומחוצה לו, לבין תחום החקיקה שנדרשת לתיקון מערכת המשפט. כן. אני רוצה לחזור איתך שוב לעניינים הפוליטיים. דיברת על מאות האלפים. ניסינו קצת לרדת למהות. דיברת על מאות האלפים ששמו את הפתק כתת בקלפי, והנה ימים ספורים, למרות שידענו שמדובר בבלוק טכני, ימים ספורים לאחר השבעתה של הכנסת, אתמול מתפצלות הסיעות, והשאלה היא למה כל כך מהר, למה לא לבוא כגוש אחד? 14 מנדטים משמעותיים, זה היה עוזר במסע ומתן הקואליציוני מול נתניהו, זה היה יכול להציג לציבור בלוק אחד משמעותי, למה לפזר כל כך מהר ולהפוך לרסיסי מפלגות? כמו שאמרת, אני
חושב שרצנו מלכתחילה כבלוק טכני, הפיצול גם הוא טכני, מהיום הראשון, הישיבת סיעה הראשונה כבר התקמה בחדרים נפרדים, אני אומר, אפילו מבחינת מה שנקרא... גם בליל הבחירות הייתם במקום נכון, נפרדים. אפילו מבחינת מה שנקרא ועד הבית של הכנסת, איזה חדרים צריך להתקדם לכיוון הפיצול, אני לא הייתי תולה בזה החלשת כוח, אני רוצה להזכיר שני דברים בהקשר הזה. אחד, שעוד לפני ותוך כדי ואחרי הפיצול, איתמר בן גביר והשותפים האחרים, אגב, לא, ואפילו לא רק מאותו פתק ט' עמדו וגיבו את הדרישה של בצלאל סמוטריץ' במסע ומתן, לא חל שינוי בעמדה הזאת, זה דבר ראשון. ודבר שני, שגם לפני הפיצול, שמענו מאנשי הליכוד את אותם זמירות, אתם רק שבעה, אתם לא, כלומר, הפיצול לא מנע, היעדר הפיצול לא מנע מהליכוד לטעון את הטענות, בעיניי לא נכונות שלהם, לגבי גודלנו ומשמעות הציבור שבחר בנו, והפיצול לא ישנה בהקשר הזה. לכן אני אומר, בוא נסתכל על מהות. המהות היא גם היכולת האישית, כמובן אפשר לדבר על היכולותיו האישיות של בצלאל סמוטריץ', גם לדבר על הנושא של ההתראות או ההזהרות או המעורבות הפסולה ששמענו בין מכיוון גורמים ידידותיים, חברתנו הטובה שמעבר לים ארצות הברית, וגם להבדיל אלף אלפי הבדלות מגורמים עוינים, כמו הרשות הפלסטינית, מדינת ישראל איננה רפובליקת בננות, ולא צריך לקבל תכתיבים, לא מחברים ולא מאויבים כמובן, לשאלה מי יהיה שר הביטחון שלנו. כן, טוב, עכשיו אני רוצה לצרף את הפאנל הדיון שלנו, שאלות לחבר הכנסת רוטמן. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת רוטמן, אתה כתבת ספר שאני חושבת עשה היסטוריה במדינת ישראל, על מפלגת בגץ, ספר פוקח עיניים, שהביא שפה חדשה לרפורמה המשפטית שתהיה פה, אם וכאשר היא תהיה, יש לך מניות בה. ניהלתם קמפיין אדיר על תיק המשפטים, ועכשיו אתם מדברים איתי על תיק הביטחון. לא ניהלנו קמפיין על תיק המשפטים בשום שלב. ניהלנו קמפיין אדיר, ואני שמח שכך, על תוכנית חוק וצדק. על תוכנית חוק וצדק. על מערכת המשפט ופסקת ההתגברות? נכון. מאיפה זה הגיע לשיח הישראלי, אם לא מכם? לא, א', בוודאי נכון, אבל המעבר... הקפיצה הלוגית, מי לדבר על מהות ועל שינויים ועל דרישות לתיקון במערכת המשפט, לדיבור על תיקים. דיבור על תיקים, אני מאוד מאוד מקווה. אז דיבור על תיקים הוא תלוש דיבור לגמרי על תיקים, מה... לא תלוש לגמרי, כי דיברנו... כי אנחנו נעשה קמפיין משפטי דיברנו... ונבקש את תיק הביטחון. אני בטוח שאם תסתכלי, גם בדברים שדיברנו במערכת הבחירות, תסתכלי ותראי שדיברנו על הסדרת ההתיישבות הצעירה, ותראי שדיברנו על המאבק על שטחי C, ותראי שדיברנו על השבת הביטחון לערים ולרחובות, ותראי שדיברנו על העמידה הנחושה מול האויבים שלנו, ותראי שדיברנו על רוח צהל, ותראי שדיברנו על, על המון המון נושאים שדיברנו. אבל שנייה, רק רגע. אתה אדם ישר, אתה תמיד מנהל עניין. סליחה, אני אומר שאם את מדברת על הדברים שדיברנו עליהם במערכת הבחירות, דיברנו על הרבה מאוד נושאים, ונושא הביטחון ונושא יהודה ושומרון הוא תמיד... יש כאלו אפילו שהתענו, אני לא חושב שהם צודקים, שהציונות הדתית מתעסקת יותר מדי ביהודה ושומרון. אז, והיו כאלו שהרימו גבה ואמרו, למה אתם מתעסקים במערכת המשפט? כי מערכת המשפט זה נושא שהוא של כלל המחנה, וברוך השם זה הפך להיות אג'נדה של המחנה, וראינו גם מפלגות אחרות שמדברות על זה שבלי פסקת התגברות הן לא נכנסות לממשלה. הנושא הליבה, נושא הליבה, רק שנייה, שנייה, נושא הליבה של הציונות הדתית, ודאי בקיר הכותל המזרח שלנו, זה נושאי הריבונות בשטחי ארצנו, הנושא של איך אנחנו, דיברנו על המנהל האזרחי, ודיברנו על שטחי C, ודיברנו, כשו, כן. כל הנושאים האלו. אז לבוא ולהגיד, זה לא נושא ששייך לכם, זה בכלל לא מעניין אתכם. מה אתם פתאום, אתם, הציונות הדתית, אתם מתעסקים במה שיקרה ביהודה ושומרון, אתם מתעסקים במשרד הביטחון? נו באמת, רבותיי, בואו לא נעבוד על עצמנו. התשובה היא מאוד ברורה. עכשיו, חלוקת התיקים, זה נושא שברוך השם ובעזרת השם, אני מקווה שנעסוק בו במשך השבוע הקרוב, אפילו פחות. זה לא נושא שעוסקים בו בקמפיין, כי בקמפיין עוסקים בנושא מהות, לפחות אנחנו, וגם בזמן קדנציה עוסקים בנושא מהות. יש פרק זמן מאוד קצר בהיסטוריה פוליטית של מדינת ישראל, שבו מדברים על תיקים. זה פרק הזמן של מסע ומתן קואליציוני. לצערנו, בשלוש השנים האחרונות היינו במסע ומתן קואליציוני אחד מתמשך ארוך במשך הרבה מאוד מערכות בחירות. בוא עוד קצת נשימה, נסיים את המסע ומתן הקואליציוני הזה, ונוכל לחזור ולהתעסק במה שהתעסקנו גם במערכת הבחירות, וגם בעזרת השם בארבע השנים הקרובות, שזה המהות בכל הנושאים. נושא
הביטחון ונושא המשפט. שולי, בבקשה. אני חושבת שאתה חוטא פה פעמיים בנושא מערכת המשפט. בפעם הראשונה אי אפשר להתעלם מזה שמי שהניח על השולחן הציבורי הפוליטי את נושא מערכת המשפט הוא יריב לוין. הוא היה שם לפני שהגיעו החבר'ה מהציונות הדתית. כי כשאתה אומר, בזכותנו הדבר הזה הופך להיות על השולחן... את באה אליה בטענות, היא אמרה את זה. לא אליי, את באה אליה בטענות. אני שמעתי את זה קצת ממך. לא, לא, למיטב זיכרוני זה ציטוט שלה. סבבה, אז סמדר, אני חושבת שאי אפשר לטעות. מי שהניח את הנושא הזה על השולחן הוא יריב לוין, כמובן, ששמחה ובצלאל בארגוני מגזר שלישי שהם פעלו בהם. עכשיו אני הצלחתי לבלבל אותו, את החזרת אותו לכותרות, חבל הזמן. לא, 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 זה ההקטנה שעשית בשיח הקודם, בחלק הקודם שדיברת בו, על הפעילות במשרד המשפטים, ואני, כן, אתה אומר, השינויים במערכת המשפט, יש לו יושב ראש שלא מאפשר לו, הוא רוצה תיק ביטחון. לא, רגע, שנייה אחת, סמדר. אבל שולי, הוא היה יושב ראש ארגון עוד לפני שהיה חבר כנסת, שכל הזמן עסק בזה. רגע, אבל מה שהוא אמר קודם, זה שאת רוב השינויים במערכת המשפט, ניתן לעשות בתהליכי חקיקה, בכנסת, וזה פחות... פחות חשוב מי יישב במשרד. על כיסא השר. לא אמרתי, אפילו את זה לא... תקשיבי, יסודי. אני מציע שמאחר ואני מדבר די הרבה, זה נותן המון המון הזדמנויות לאנשים להתווכח עם הדברים שאני אומר, ולכן לא צריך להתווכח עם דברים שלא אמרתי. לא אמרתי שום דבר על יריב לוין ועל מניות היסוד שיש לו בנושא מערכת המשפט, כי התייחסתי לשאלה ששאלו. אני חושב שיריב לוין עוסק בנושא הזה באמת בכנסת, במשך הרבה מאוד זמן, אין ויכוח. אני חושב שנושא תיק המשפטים, ובכלל לא עסקתי בדרישות תיקים ש... איזה תיק ואיזה תפקיד בתחום מערכת המשפט ניקח. אמרתי שמי שטוען שהציונות הדתית, כל מה שיש לה בעולמה, זה נושא המערכת המשפט. לא, זה ברור שלא נכון. אני בוודאי אולי הייתי רוצה שזה יהיה המצב. בהחלט הדברים האלה. אבל זה ודאי לא המצב. אני רוצה לשמוע את פרופסור אשר כהן, בבקשה. אני רוצה לשמוע לנושא דווקא המשפטי, ואני אומר מראש, העמדה שלי, אני מאוד לא אהבתי את זה שהדבר המרכזי, כאילו כמעט חזות הכל, בגלל בעיה של ש"ס, הפכה לפסקת ההתגברות. אני בכלל לא אוהב את הפסקת ההתגברות הזאת, אבל זה מתחיל, יש איזה חשש, שוכחים שהמערכת המשפטית, כמו שאתה כתבת ואחרים, זה עוד הרבה הרבה דברים. כמה, בג"ץ צריך לבטל מדיניות ממשלה, זה... יש תוכנית שלמה שיש לך. זה לא יתחיל ולא יסתיים רק בפסקת ההתגברות. השאלה, איך אתה מתייחס לזה שפתאום הדבר עכשיו המיידי, כדי לפתור בעיה ספציפית, של ש"ס ושל דרי, היא פסקת ההתגברות מיד, כאילו בתוך יומיים שלושה. לא, אני חושב שפסקת ההתגברות, ובכלל, לכן הצגנו תוכנית שלמה, שתוכנית חוק וצדק. אני מזמין את כל מי שעוד לא קרא אותה לקרוא אותה, כי אני חושב שגם לא במסגרת קמפיין הבחירות היא תוכנית חשובה. ויש בה המון המון חלקים והמון פרטים, ואין ספק שהלוואי, הלוואי, הלוואי, גם אני מצטרף, אולי גם אני באותם 68% שמקווים שהממשלה הזאת תוכל לקדם אותם. זה תלוי בשיתוף פעולה של כלל גורמי המערכת. יש פה המון המון חקיקה לבצע. אני חושב שכל נושא מערכת המשפט, ברוך השם, ואני אומר את זה בשמחה רבה, הפך להיות נושא שכל השותפות הקואליציוניות חתומות עליו. רוצות בו, שמחות בו וגאות בו, ואני מקווה שזה יגדיל את הסיכוי שחלקים ממנו יתממשו ויתגשמו. אני חושב שצריך להפריד את הדיון הזה מוויכוח על התיקים, כי ויכוח על התיקים צריך להתנהל בחדרי המסע ומתן. אני לא מנהל אותו כאן בשום צורה שהיא. לא, אגב, לא, גם לא על תיק הביטחון, לא מנהל את הוויכוח הזה כאן. אני רק אומר שהניסיונות להקטין, או לבוא ולהגיד לא ראוי, או לא מתאים, או מי הוא, או כל הדברים האלו, או מי המפלגה הזאת, כל הדברים האלו שנשמעו בשיח הציבורי, בין היתר, כולל מסביב לשולחן הזה, בהרכבים אחרים, אני חושב שהם לא במקום, זה הכל. אתה יודע שהבחיינות הזאת היא לגמרי בנתי. איפה הבחיינות? הבחיינות הזאת היא... כשאתם מביאים למסע ומתן תדרוכים, וכשסמוטריץ' מתקשר לינון מגל וצורח עליו, כי הוא אמר שהוא לא מתאים לתיק הביטחון, וכשאתם אומרים, סליחה, כשאתם אומרים, תשביעו ממשלת 57, אנחנו נהיה בחוץ, וכשאתם אומרים, אנחנו אמרנו את זה? וכשסמוטריץ' אומר בסוף השבוע, אני טס לארצות הברית, המדינה תחכה. אבל יש גבול, תגידו, אתם השתגעתם? המדינה פה מחכה במשימה צורה שירכיבו ממשלת
הממשלה. זה הכל דברים שקרו, אלה כותרות מהתקשורת, שום דבר לא נכון? שום דבר מהדברים ש... לא קרה? שום דבר מהדברים שאמרת לא נכון, בוא נתחיל אפילו מהסוף. אז אנחנו חיים ביקום מקביל שמחה, וכנראה שאנחנו לא נמצאים היום 20 יום אחרי הבחירות. כנראה שאנחנו חיים ביקום מקביל. בואי נתחיל מזה שבצלאל סמוטריץ' דווקא ביטל את נסיעתו לארצות הברית שנקבעה מראש, כנס השלוחים לא נקבע לרגל המשא ומתן הקואליציוני. אני באמת מודה לו שהוא נשאר פה כדי לא, אבל אמרת שהוא קבע נסיעה. וואי, לא חשבתי על האופציה הזאת, אם הייתי מתמודדת בבחירות. אמרת שהוא קבע נסיעה, אבל אני אומר זה לא נכון. אבל מעבר לזה, אני חושב שהשוואה לבנט, שוב, כאשר הראינו כמפלגה, בצלאל סמוטריץ' כאדם, הראינו עמוד שדרה אידיאולוגי מהנחושים ביותר שהיו אי פעם בכנסת ישראל, כולל סירובים להבטחות מאוד מאוד מפתות שניתנו, בלי להגיד עכשיו שמות על ידי מי... למה כל אורית סטרוק אמרה את הדבר הזה, והיא בעצם רמזה... זה חוצפה שהיא אומרת את זה, זה סימן שהיא בנט. לא. זה שהיא אומרת שהיא לא הסכימה לקחת תיקים, זה סימן, זה חוצפה. כמו שאתה כרגע מכוון, והיא כיוונה אתמול, לזה שהיא לא הלכה לממשלת האחים המוסלמים, והיא יכלה לקבל שם תיקים נפלאים. אתה יכול גם עכשיו ללכת לממשלת השמאל, אתה יכול ללכת לממשלת השמאל ולהיות שם, בדיוק דיברנו על זה, ראש ממשלה. ממשלת האחים המוסלמים עם הליכוד. כאן באולפנים האלו, אני לא מדבר איתך על ממשלת האחים המוסלמים עם בנט ולפיד. כאן באולפנים האלו, ואנחנו עמדנו ואמרנו לא, כי אנחנו לא, גם עם כל ההצעות שהציעו לנו, לא נלך לדבר כזה, כי אנחנו עומדים על האידיאולוגיה שלנו. אז לבוא ולדבר עכשיו, ולא הלכו לממשלת האחים המוסלמים, אז אני רוצה להזכיר מי יזם ומי רצה לדבר על ממשלת האחים המוסלמים, ובאיזה אולפן השתמשו באותם מילים, ממש, אני מצטער שאני ממליץ על ערוצים אחרים, אבל זה גם באינטרנט, לא חייבים אפילו להחליף ערוץ בשלט. גיא זוהר שיראה שבאותם מילים ממש השתמשו כלפי סמוטריץ' כשהוא סרב ללכת לממשלה עם מנסור עבאס, עם הליכוד. אז אני חושב שכדאי להוריד טונים, כדאי לכבד ולא להשתמש גם לא בהשוואה לבנט שבעיניי מופרכת, שבאמת מחר הרבה מאוד בשביל כיסא, מה שבצלאל סמוטריץ' לא היה מוכן לעשות בשום שלב. מפלגת הציונות הדתית שמומדת על ערכים ועל אידיאולוגיה, מותר לכבד אותם, מותר להתייחס אליהם בכבוד. עשינו המון להפלת הממשלה, לדלגיטימציה לממשלה עם תומכי טרור. אני חושב שמותר שיתייחסו אלינו כאל שותפים, ולא כאל בנים חורגים סרח עודף. שאלה לסיום, לא פוליטית לחבר כנסת רוטמן. אתה יודע שהפלסטינים משתלטים ומנסים כל יום משתלט על כל מטר מארץ ישראל. אתה יודע את זה, אתה מבין את זה. בין אם תיקחו משרד הביטחון או לא, מה אתה מתכוון לעשות למנהל האזרחי שפוגע במדינת ישראל, ואתה מסכים איתי. נכון, ויש לנו תוכנית כמפלגה, תוכנית מפורטת בנושא הזה, גם אותה אני ממליץ לאנשים לקרוא, גם היא נמצאת באתר האינטרנט שלנו, של המפלגה. תוכנית מפורטת. מפרק את המנהל? תוכנית מפורטת, איך מטפלים בהשתלטות על שטחי C, איך מפרקים את המנהל בכל משהו, את אחיזת החנק שלו, גם בהתיישבות הישראלית. יש המון מה שצריך לעשות. כל הדברים האלו מחכים להתבצע, ולכן אני חוזר לקריאה שקרא ראש המפלגה שלי בצלאל סמוטריץ', להיכנס לחדרים, להפסיק עם התדרוכים, עם ההקטנות, עם ההדלפות. אלה הנושאים החשובים, אלה הנושאים. ואפשר להקים ממשלה תוך זמן מאוד מאוד קצר. ידוע לך מתי הפגישה הבאה בין הגורמים השונים? אני שמעתי פרסומים שהיום, אני שומע אבל כמו שאני שומע פרסומים בדיוק כמו כולם, ואני שומע שכנראה שיטת ניהול המסע ומתן לא מוצאת חן גם בעיני שותפים אחרים. כלומר, היה איזה ניסיון לייצר איזשהו הפרד ומשול ולייצר את הציונות הדתית או את בצלאל סמוטריץ' בתור הילדים הרעים של הפוליטיקה הישראלית. מסתבר שמי שמתייחס לא בכבוד לחלק מהשותפים הקואליציונים שלו, עושה את זה גם לשותפים האחרים, וגם אצלם זה לא ממש מניב תוצאות. אני באמת מציע לכולם להוריד להבות, להיכנס לחדר ולנהל מסע ומתן בכבוד, כמו שמנהלים בין השותפים. שאלה אחת קטנה, והיא לא נוגעת רק למפלגה שלך. בצלאל סמוטריץ' לא עשה צבא לאיזשהו שירות מפואר, בזמן שבעוצמה יהודית יש אפילו אלוף בצהל. יש שם גם את יצחק וסלוף, צביקה פוגל. ויש את יצחק וסלוף, שהוא רק כרגע נבחר להיות חבר כנסת, וכבר מייעדים לו את תיק הנגב, הגליל והפריפריה שדורשים אותו. אני רוצה לשאול אותך... רגע, הסבירו לי שהתפצלנו, אני צריך לענות עכשיו... נכון, אבל אני רוצה לשאול אותך על שני אלה ברמה... אני רוצה לשאול אותך ברמה הגנרית העקרונית. אין שום רלוונטיות של אדם לתוך התיק שהוא נכנס אליו, כאשר המערכת הדמוקרטית בוחרת?
אני חושב, אני לא עושה כמובן לא באנשים שהזכרת, אני מוכן לדבר על בצלאל סמוטריץ' ועל איש מפלגתי, אני לא מדבר על אף אחד בעוצמה יהודית, אני לא חושב שזה תפקידי, ואני לא מחלק ציונים לאף אחד, אני מכיר את שני האנשים האלו, והם בעיניי אנשים סופר ראויים וסופר מוכשרים, אבל מה שנקרא, הם לא צריכים לא את הציונים שלי ולא את ההסכמות שלי. לא, זה לא זה מה ששאלתי, אבל שאלתי אם ביום הראשון שלך בפוליטיקה, אתה מקבל הר כגיגית בגיל 30, תיק של מיליארדים לנהל אותו, האם זה דבר שהוא חוזה הצלחה? האם הוא לטובת הציבור? בהתאמה הרבה שהליכוד עושה, אדם מול התיק שמגיע. למה אתה מגן עליו? אתה בצד של העיתונאים עכשיו. אני בצד של העיתונאים, אבל... כן, לא, הוא עושרה, הוא חייב לנו את המצאות. אני נזכר בפרסמים של הליכוד, יכול להיות שבעולם אוטופי סמדר, היינו רוצים התאמה של אנשים לתפקידים שלהם. הוא צריך לתת לנו היום ברוך הזה, הוא צריך לתת לנו. אבל כיוון שאנחנו בעולם פוליטי, אז אני חושבת שאין פה אנשי מקצוע שמולבשים לתפקיד. אני חושב שיש חוסר הבנה בסיסי מה תפקידו של שר במשרד. שר במשרד יושב שם בעצם כנציג הריבון, בדרך כלל. לפעמים ממנים שר מקצועי לתיקים מסוימים, יש לזה יתרונות, יש לזה גם הרבה חסרונות, אבל לפעמים זה שווה את זה. אבל יושב שם כנציג הריבון, ולכן הוא נהנה מאמון הכנסת. מי שנהנה מאמון הכנסת, נהנה גם מאמון הציבור, והוא המפקח שלנו, הוא העיניים שלנו על הרשות המבצעת. הרשות המבצעת, השרים, עצם העובדה שהם נבחרי ציבור, זו הכשרה טובה ביותר שיש להם לתפקידם. זה גם היכולת שלהם לעמוד אחר כך מול הכנסת, נציגת הריבון, ומול העם כולו, ולבוא ולהגיד, "זה מה שעשיתי, זה מה שלימדתי." שרי הביטחון הטובים ביותר שהיו למדינת ישראל, היו שרי ביטחון שלא גדלו בתוך הממסד הצבאי. כמעט אפשר לומר שיש יחס הפוך בין הדרגה שלך לבין כמה שהיית שר ביטחון גרוע, ואני חושב ששר הביטחון הנוכחי בהחלט מוכיח את התזה. אוקיי, חבר הכנסת שמחה רוטמן, הציונות הדתית, תודה רבה לך שבאת אלינו, ושיהיה הצלחה רבה שתקום ממשלה בישראל, כולנו מאחלים לזה.